רוצה לי לבקר קרובים ומשפחה. ברחוב אומר שלום למיקה השכנה, ומדבר עם המוכר שנתן לי סוכריה. עכשיו צריך שוב למהר, יש ביקור בהמתנה. שלום גם למורה, שלום לילדה היפה שבשכונה, שלום לילד שתמיד ראשון עוזר וזה המון. שלום לליאור, גיא ולנורית, לג'וליאן, לסתיו, גם כן לשרית. שלום לטוקי שתמיד אומר תבוא כבר לבקר. שלום, שלום, שלום לכולם. Hello everyone. How are you? It's very nice to be here. כל כך טוב להיות פה. Hello to all the children in the States. אני שמח מאוד להיות כאן, כאן גילי בא לבקר. ואני רוצה לשאול אתכם, תגידו לי, אתם אוהבים מסיבות? כי אני מאוד מאוד במסיבות. מי שאוהב מסיבות? איפה זה בא? מה זה? איך? טוב, סתם דמיינתי, כי... רגע. אימאלה, מאיפה זה מגיע? ילדים, רגע אחד, אני חלמתי, אבל לא נורא, מותר לחלום, אז אני רוצה לספר לכם, לחזור ולהגיד לכם, שלום לכל ילדי ה-IAC בארצות הברית, coast to coast, בכל מקום, וגם לחברים בפייסבוק, לכולם, כולם, כולם, אני שמח להיות איתכם כאן בלייב. אבל מה שאני הכי אוהב לעשות במסיבות ילדים וילדות, הכי אוהב ללכת לישון. אז לילה טוב לכולם, אני הולך לישון. הנה הקרית שלי, לילה טוב. מה זה? שום דבר. אימאלה! מאיפה זה מגיע? שמעתם את זה, ילדים וילדות? מה? אהה, אני יודע מאיפה זה מגיע. מאחוריי נמצא חבר שלי. מר שעון, רוצים להגיד לו שלום? בואו תגידו לו שלום, כולם עושים היי, let's everyone, say hi, say hi. מר שעון, שלום לך, מר שעון! למה אתה מפריע לי לישון? אני חוזר לישון, לילה טוב. לא רוצה! זה הזמן לקום, לא רוצה לשטוף פנים, שיניים, לצחצח. זה הזמן לקום, ללבוש בגדים, אפשר להתמתח. נו מר שעון, תעצור דקה, תן לי רק עוד רגע שעון, תעצור כבר, תודה וסליחה. שלום, לילה טוב. אני לא מאמין שהוא נרדם, יש לי רעיון.
למסיבה. הופה! מר שרון? מר שרון, תגיד, למה הערת אותי בכלל ואתה לא מאמין? אני חלמתי שאני מלכת השושנים. איזו מלכת השושנים? מה זאת אומרת? אם כבר, אתה נסיך החצילים. לא מצחיק, תגיד, למה הערת אותי, מר שרון? אני באמצע... גילגול, אתה לא זוכר שקבענו עם כולם היום למסיבת פיג'מות? מסיבת פיג'מות? איך אני אוהב מסיבת פיג'מות? ילדים, גם אתם אוהבים מסיבת פיג'מות? וואו! וואו, זה עושה לי ממש שמח בתוך הלב, מר שרון, חבל על הזמן. וואי, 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 ממש, ידיים, כולם מוחאים כפיים. Everyone, clap your hands together. בואו נראה את כולכם ביחד, כולם. איזה יום שמח לי היום, איזה יום. ואתה בא, אורח לי היום. איזה יום, איזה יום שמח. יום של הפתעות, העולם מלא ניסים ונפלאות. איזה יום שמח. של הפתעות, העולם מלא ניסים ונפלאות. שלום! איזה יום שמח לי היום, איזה יום, השדה פורח לי היום. איזה יום, איזה יום שמח, יום של הפתעות, העולם מלא ניסים ונפלאות. איזה יום שמח, יום של הפתעות, העולם מלא ניסים ונפלאות. איזה יום! מחיאות כפיים לכם! ראיתי איך אתם רוקדים, חבל על הזמן. וואי, מר שרון, תגיד, אני מוכן למסיבת הפיג'מות. מה צריך לעשות עכשיו? יופי, גילפיל שלי. כן. עכשיו שאתה ער, כן. אל תתפזר. לא מתפזר. תארגן מסיבה מהר כדי שהילדים לא ילכו למישהו אחר. מה פתאום, הם פה? הנה בוא. כן? הכנתי רשימה קצרה. רשימה קצרה? בשבילי? מעניין מה כתבת לי, מר שרון, רגע אחד, ילדים וילדות. כל ילדי ה-IAC, חכו רגע, כי מר שרון תמיד אוהב להזכיר לי מה שאני כבר שכחתי. מר שרון, רגע. חומוס, צ'יפס, סלט, שניצל, סלט ניסואז, סלט מקרוני, סלט רוני, סלט פלפל. פלפל? מה זאת אומרת פלפל, מר שרון? רגע, פלפל. פלפל גילי. מה? זה החלק שאני הכי אוהב. תמשיך, תמשיך. סוס, פרה, שימפנזה, צ'ינצ'ילה, גזר, גזר זה של האוכל, דולפין, כלב, חתולה, זברה, זברה. מי יודע מדוע ולמה לובשת הזברה פיג'מה? כי בבוקר יום א', הזברה קמה, פשטה את הפיג'מה, לבשה מן הסתם מכנסיים בחולצה. אך מיד הרגישה שאני מרוצה, מיירה ולבשה. פיג'מה, פיג'מה מה, פיג'מה מה, פיג'ה פיג'ה פיג'מה. מה קשור זברה, מר שעון? מה קשור? פלפל גילי? כן. אני אוהב חיות ויודע לשוק כמו אריה. כן, בוא נשמע בקשור. מיהו. מה זה? ילדים וילדות. ככה שואג האריה? מה, רגע, בוא, אני אגיד 3-4 ואני רואה אתכם את כל הילדים. כולם ביחד תשאגו כמו אריה גדול. מוכנים? 3-4 ו... וואו, יפה מאוד. ועוד הפעם, I will count in English. 1, 2, 3, וואו, נכון מאוד. ככה שואג האריה, שמעת את כל הילדים של ה-IAC? ככה שואג האריה, בדיוק ככה. מר שעון, אבל אני יודע, אתה מפחד מהריות. לא באמת יש פה הריות. אימאלי, איזה פחד. רגע אחד, אני מפחד מהריות. מר שעון, אולי נזמין את כל הריות. היו לנו מציבת הפיג'מות, יש לי רעיון, זה רעיון מצוין. אז כל החיות שלנו, בכלל, אני רוצה לשאול את כל הילדים, ילדים, יש לכם אולי כלבים בבית, כלב או חתולה או איזושהי חיה? מי שיש לו שיגיד כן! עוד הפעם, מי שיש לו שיגיד כן! אני שומע אתכם! אז גם לי יש חיה בבית ואנחנו נזמין שלום! שמעתי. אנחנו נזמין את כל החיות אלינו למסיבת הפיג'מות. כל הילדים וכל ההורים שירו איתנו קדימה. כפיים, כולם. בואו נעשה מסיבה בבית, כולם ביחד. על ראש הברוש שבחצר,
שמחה והמולה, שם כל הזיקטורים הירקים ומתקדה, האפרונית הסולנית נקדה את הגרון, שלבת כנף איתה מקור וגם פצחה ברון. פרם, כפיים כולם, ציף ציף, אתם שרים, שריק שרק, בול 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 בול, בלבא, לה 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 לה. וכל מי ששמע, מה הוא אמר? איזו מקלה, יפה מאוד. יש לנו טייש, לטייש יש סכן, ולא ארבע רגליים, וגם זנב קטן. כי במכה, בסרקל, מה שבא ליד. אתם במכה, בסרקל, מה שבא ליד. מי שאוהב כלבים, שירים את היד למעלה, כמו מקודם, בואו נראה, כולם ביחד. גם אני, גם אני. תקשיבו רגע. כושי כלב קט, נשאר אתה לבד. את עינך פתח ואת אוזנך פקח. לשמור על ביתי, לשמור על חצרי. מר שעון, תראה, אני שואל בכל ילדי ה-AC-ונים. לדוד משה הייתה? לדוד משה הייתה? לדוד משה הייתה חווה. תקשיב קטע מרשעון. לסבתא של אפרים, לסבתא ברבזיים, לסבתא של אפרים, לסבתא ברבזיים. אחד לבן, שני אפור, אחד לבן, שני אפור, לסבתא של אפרים, לסבתא של אפרים. חמור הקטן שהלך אל הגן, איה, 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 שחף כבר מזמן טעמו של טילטה. וכולם הולכים כמוני אצל ילדיה לתוש את הקוקים. כולם, כולם, בואו נראה אתכם הולכים ביחד צועדים. קוקו, קוקו, אין זויה קוקים. טוב מאוד, קוקו, קוקו, אין זויה. יפה. אכבר אכבר יישמר, בן החתול יבוא מהר. אכבר אכבר נוס נוס נוס, אכבר אכבר נוס נוס, אכבר אכבר נוס נוס נוס, אכבר אכבר נוס נוס, אכבר אכבר נוס נוס נוס, אכבר אכבר נוס נוס. כולם! השפן הקטן שכח לסגור הדלת, הצטנן המסגרת וקיבל אתם! לה לה לה! אסור! לה לה לה! אסור עכשיו! לה לה לה! אימא לה! מרשעות! השפן הקטן שכח לסגור הדלת, הצטנן המסגרת וקיבל את הזה. אתם! לה לה לה! אימא לה! אימא לה! אימא לה! השוקה, כולם צועדים, תרנגול קטן, נקנה. איך עושה התרנגול? איך עושה הכלבלב? מחיאות כפיים לכם, מחיאות כפיים, וואי וואי, איזה יופי, איזו מסיבה. מר שעון, אני מוכן למסיבת הפיג'מות. אמרת שיש פה עריות ואני מפחד. לא, לא, מר שעון, אין פה עריות באמת, זה לא, זו מסיבה שלנו עם כל ילדי אמריקה, ארצות הברית, כולם כולם איתנו במסיבת הפיג'מות, נכון? תגידו שאתם פה, תראו, אתם כאן? כן, כולם, כולם, שלום, שלום, שלום. אוקיי, בר שעון, אני מוכן למסיבת הפיג'מות. זהו, אפשר להתחיל. מר שעון, מה אתה אומר? אני מוכן, אני ערוך, גם כל הילדים כאן מוכנים. כן, מר שעון? בוא תשאירי. זה
זה מתחיל בשני הורים, עליזים וצעירים, שהולידו בשבילי את המשפחה שלי. וכשיש לי מסיבה, רק תביטו מי שבא, רק תביטו מי שבא. שירו איתנו, אתם! מביאים לי מתנות, גם קטנות וגם גדולות, מניחים הם בפינה ויוצאים אל הגינה, מנשקים את אחותי ובאים לצבות אותי, ובאים לצבות אותי. עכשיו כולנו רוקדים ריקודי בטן עם הטוסי, בואו נראה את כל הילדים. Everyone, I want to see you dance with us. הלילה, לילה, לילה, שמחה גדולה, הלילה. כולם רוקדים ריקודי בטן. מחיאות כפיים גם לכם, בואו נראה אתכם מחיאות כפיים, איך אתם מוחאים כפיים, יפה מאוד. מר שעון, זהו, אני מוכן למסיבת הפיג'מות, עכשיו אפשר... יו, יו, צ'ק איט אאוט. צ'ק איט אאוט. אין מה לעשות איתי, רק רוצה לרקוד. מר שעון, מר שעון, בואו נדלג על הקטע הזה, אני אמרתי לך שאני לא יודע... מה? מה, אני חתולה? בו! אימאלי. מר שעון, אתה לא... אפצ'י, אפצ'י, אפצ'י. לבריאות. תודה. בבקשה, אסור להתעטש. רגע, אמרתי לך מר שעון, אני לא יודע לרקוד. אולי, רגע, הילדים של ה-IAC, או כל מי שצופה איתנו, או איתנו בזום, או בפייסבוק, do you know to dance? You can... לא, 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 לא. לא, לא את השיר. לא, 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 לא. אני לא יודע. לא, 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 לא. איכס, מר שעון. נוסה. נוסה. ירקת על ה... אסידו סייד מאוטאו. לא אוהב את השיר הזה. גנגה סטייל. גם לא גנגה סטייל. מר שעון, אני הולך ללמד אותך עכשיו ריקוד, חבל על הזמן. שים לב. ילדי ה-IAC, שימו לב, כולם לעמוד על רגליים, כי אנחנו הולכים עכשיו ללמוד את ריקוד הבוגי דיסקו, והוא הולך ככה. כולם, כולם, לעמוד. אני רוצה לראות אתכם עומדים. כולם עומדים על הרגליים, עומדים, עומדים. כולם, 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 כולם יפה מאוד. ועכשיו, כולם, לחזור אחריי. אני רוצה לספר לכם, שיש לי מתנה בשבילכם, מי שירקוד הכי יפה יקבל את התחפושת של גילי בא לבקר, שמיד נביא אותה, אבל כולם, יד למעלה, תסתכלו עליי, ידיים למעלה, ידיים לצד שני, יד אחת קדימה, ועוד אחת, ולהפוך, להפוך, לסובב, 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 ולעשות סיבוב, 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 עוד הפעם, אני רוצה ללמד את כולכם לרקוד. You can dance with us, I will teach you the simple way how to dance with me. Do like me. כולם, ידיים למעלה. ידיים לצד שני. יד אחת קדימה. ועוד אחת. להפוך, להפוך. לסובב, לסובב, לסובב.
לסובב, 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 לעשות סיבוב, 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 ובבית אתם עושים גלים, גלים ומחיית כף, וגלים, גלים ומחיית כף, וכולם מטורללים, ואני רוצה להראות לכם שמי שרוקד הכי יפה מקבל את התחפושת של גילי בא לבקר. אנחנו נשלח לרקדן הטוב ביותר, אני אראה אתכם איך אתם רוקדים עכשיו, ואחד או שניים או שלושה או ארבעה יקבלו את התחפושת של גילי בא לבקר. אז ילדים וילדות, אתם מוכנים לעשות מסיבה? אני לא שומע, אתם מוכנים לעשות מסיבה? אז כולם קופצים גבוה. Dance with us! כולם להזיז את הטוסי, כולם להזיז את הטוסי, מצד לצד לצד. גלים, יש לך קצת קצב, ואתה מצוי בעצב, ולא אכפת לך להיות קצת מטורלן. אז בוא נרקוד ביחד, מצילי הפופי דיסקו, לא תישאר לבד, כולם עובדים. כולם! הידיים למעלה, בואו נראה אתכם רוקדים איתנו, ידיים למעלה, כולם! שווה עוד אחת קדימה, איזה יופי של ריקודים! ועכשיו מצד לצד. Now I want to see you dance alone. Let's see you dance with us. יש מחיאות כפיים לכם, איך רקדתם יפה. אוקיי, מי חושב שמגיע לו הפרס שיגיד אני? מי מגיע לו הפרס? הוא wants the same clothes like גילי בא לבקר. אוקיי, אז אנחנו נראה אתכם אחרי זה. אבל עכשיו, ילדים וילדות, חברים וחברות, אנחנו בימים שכולנו בבית, מר שעון גם אתה בבית, אבל עכשיו אני רוצה לספר לכם שכתבתי שיר מיוחד לכבוד הקורונה, ולראות אם עד עכשיו אתם נהנים. אז אני רוצה בדקה הקרובה לשמוע מכם אם אתם נהנים. בואו נראה אם אתם כאן. הנה אני מתקרב. שלום, שלום, שלום לכל הילדים שאני רואה. שלום, שלום. אם אתה יכול לפתוח לי את ההודעות. יש לכם איזו שאלה בדקה הקרובה לפני שאנחנו ממשיכים במסיבת פיג'מות שלנו. אתם מוזמנים לרשום כאן בהודעה. מה הם רושמים? מי? מי חגיגה יום הולדת? אני רוצה לשמוע. לינה, לינה. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lina. Happy birthday to you.
מחיאות כפיים ללינה. האם יש כאן עוד ילדים שחגגו יום הולדת? תספרו לי, תספרו לי. אני רוצה לשמוע. אני רוצה לספר לכם שגם לילדים שלי היה יום הולדת, ודווקא בימים האלה הם חגגו את יום הולדת. אבל בשביל זה רקדנו, מה עוד השאלה? למי? אלכסה וארי, happy birthday to you, אלכסה וארי. It's good to see you with us. מי? רבקה. רבקה, מלא ימי הולדת. טוב, אז אנחנו רוצים, בבקשה, להמשיך במסיבה שלנו, וגם אחרי זה אני אשאר אתכם כאן, and Alexa, and everyone, I will come soon to another tour to the States to perform to you all over the place of what, where, אוקיי, ועכשיו, שיר הקורונה. כולם לעמוד על הרגליים, שיר הקורונה החדש, וכולם רוקדים. רוצה? היי! קורונה, רונה, קורונה, רונה, אני מרגיש כמו מקרונה. קורונה, רונה, קורונה, רונה, כן לקצב לקורונה, לא. קורונה, רונה, קורונה, רונה, אני מרגיש כמו מקרונה. קורונה, רונה, סלחי מפה, כן לקצב לקורונה, לא. כשיש בלבול בשטח והעולם במתח, פתאום ניתה גברת ממש לא מגונדרת. אומרים שיש לה קטר, היא עלה בסדר, מתגנבת לה מתי שהיא רוצה. בואי די נשטוף ידיים, לא לגעת בעיניים, שלום עם המבק ואת עצמנו נחל. שמור מרחק חביבי, זה קל אתה יכול, אז בוא נשמח ממש כמו אתמול. כולם לרקוד! קורונה רונה, קורונה רונה, אני מרגיש כמו מקרונה. קורונה רונה, קורונה רון, כן לקצב לקורונה, לא. קורונה רונה, קורונה רונה, אני מרגיש כמו מקרונה. קורונה רונה, אז תלכי מפה, כן לקצב לקורונה, לא. ואז במקום תופסת, יוצאים אל המרפסת, כמו שכונת חיים, שרים עם השכנים. כולנו כאן ביחד, לא תמיד הכל מושלם, נשמח גם אחרייך לעולם. שירו איתנו, כולם! קורונה רונה, קורונה רונה, אני מרגיש כמו מקרונה. קורונה רונה, קורונה רון, כן לקצב לקורונה, לא. קורונה רונה, קורונה רונה, אני מרגיש כמו מקרונה. קורונה רונה, סלחי מפה, כן לקצב לקורונה, לא. או, מחיאות כפיים לכם, איזה יופי. אוקיי, מר שעון, אני מוכן למסיבת הפיג'מות שלנו. מר שעון, אתה מוכן? מר שעון, אתה יודע, לא מזמן חגגנו את חג הפורים, ובחג הפורים אני רציתי להתחפש, רציתי להתחפש לראש העיר, ולא יכולתי. אז ביקשתי ממנו, אמרתי לו, אדוני ראש העיר, אולי אני אתחפש ליום אחד, והוא אמר לי, גם ההורים יכולים לשיר איתנו. You can sing with us. It's very famous song. In Hebrew. אז תקשיבו. אם הייתי ראש העיר, רק ליום אחד בעיר, אז הייתי את הכל עושה אחרת. משנה את הכללים שגם הילדים יוכלו לראות בלילה איזה סרט. אז אדוני, אתם עונים ראש העיר, יותר חזק, אדוני ראש העיר, אולי תיתן לי לשנות, אני אוהב את העיר הזאת, רק ליום אחד נחליף בכיסאות. אולי תיתן לי לשנות, אני אוהב את העיר הזאת, יום אחד רק לנסות. אז אם הייתי ראש העיר, הרחוב היה כמו שיר, מצדים בקרנבל ועד לא ידע. מבטל את המיסים, מחלק המון פרסים, וזורק את הסנדלים לאוטוסדה. אז אדוני, אתם ראש העיר, אדוני ראש העיר, אולי ניתן לי לשנות, אני אוהב את העיר הזאת,
רק ליום אחד נחליף בכיסאות. אולי תיתן לי לשנות, אני אוהב את העיר הזאת. תן לי יום אחד רק לנסות. תן לי יום אחד רק לנסות. רק ליום נחליף בכיסאות. וואו, מחיאות כפיים לכם. איך אני רואה שרקדתם יפה מאוד. אבל מר שעון, מר שעון, אתה יודע, החג הכי קרוב שהיה לנו עכשיו הוא חג סוכות. אז אני רוצה לשיר לך שיר מיוחד לחג סוכות. שלומית בוא נעשו. ילדים, חגגנו את חג סוכות עכשיו? לא, אז רגע, מר שעון, אני יודע. אז החג שהיה עכשיו זה חג, אני יודע. זה השיר הכי מוכר של החג. חנוכיה לי יש, מועד באש, וסחה לי בלט. זה השיר של החג עכשיו? לא, אוקיי. טוב, אז אני יודע, אני יודע. זה השיר של החג, תקשיב לי, זה הולך ככה. בראש השנה, בראש השנה, פרחה שושנה. מה? זה לא השיר? אהה, אז אני יודע מה השיר. זה הזמן לקום ולרקוד איתנו את הגרסה החדשה של מה נשתנה. ריקודי בטן, קדימה. בואו נראה אתכם, עם ההורים, עם הסבתות, עם כולם ביחד. בואו נעשה שמח, IAC, ארצות הברית, קורס טו קורס, עם גילי בא לבקר. הלילה הזה מכל הלילות, מכל הלילות, שמכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, חמץ ומצה. כולם שאר ירקות שבכל הלילות אנו איזה יופי אתם רוקדים שאר ירקות שאר ירקות שירו איתנו הלילה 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 זה הלילה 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 זה הלילה מרוב הלילה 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 זה הלילה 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 זה כולו בואו נמשיך לרקוד, כולם רוקדים ריקודי בטן לכל איפה שאתם נמצאים, אורלנדו, פילדלפיה, בוסטון, בכל מקום, ניו יורק, לוס אנג'לס, וכאן בארץ, כולם רוקדים ריקודי בטן, אנחנו נעשה שמח, לא משנה מה, כולם עושים ככה עם הבטן, אופה! שבכל הלילות, אנחנו מפילים, אפילו פעם אחת, אפילו פעם אחת שכל הלילות אנו מפילים אפילו פעם אחת אפילו פעם אחת כולה הלילה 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 זה הלילה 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 זה שמי פעמים הלילה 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 זה הלילה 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 זה שמי כל הלילות אנו אוכלים בין יושבינו בין מסובין בין יושבינו בין מסובין כולם הלילה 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 זה קטע הלילה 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 זה כולנו מסובין יפה מאוד הלילה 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 בואו נעשה בלגן הלילה הלילה זה הלילה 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 זה כולנו מסובין מחיאות כפיים, יפה מאוד. ועכשיו אני רוצה מכל הילדים, לפני כמה שנים כתבתי שיר שקוראים לו עץ המשאלות, ואני מבקש מכל הילדים עכשיו לעצום עיניים,
וככה לחבק את עצמכם קרוב קרוב, כי אסור לנו לחבק מרחוק, כולם לעצום עיניים. אה, כן, כן. יפה מאוד. Close your eyes. לכל אחד יש עץ המשאלות שלו. אנחנו רוצים לבקש משאלה שכל הימים האלה יעברו, ואני בטוח שהם יעברו, והם יהיו טובים יותר. מר שעון, איזה כיף שאתה חבר שלי. הכי כיף שיש חברים. אז כולם לעצום את העיניים ולהביע משאלה. תעשה שיהיה עולם מושלם בלי מלחמות, עציבי הקשת בענן. תצבע באור, נשחק משחק שלא נגמר, כמו בין חברים, ביחד בתוך שדה מוכר נרוץ למרחקים. עץ המשאלות, אתה יודע אין צורתי, ממך אכתוף לי משאלה אחת גדולה וגם קטנה. עץ המשאלות, כמה גיר אותי, אז לעולם אתה עזור, כי אתה חבר כל כך קרוב. אז איזה כיף להיות איתכם ככה. כל הילדים, אתם ביקשתם משאלות? אני רוצה לראות אתכם רגע, ביקשתם משאלות? גילי, אנחנו לא שומעים אותך. רגע, חברים. נגעת הורדת בווליום. אוקיי. יש. Here we are again. מר שעון, איזה כיף, איזה מסיבה כיפית יש לנו. איזה מסיבה כיפית, חבל על הזמן. מר שעון, אתה יודע, אני... תמיד מר שעון אוהב את כל השירים של פעם, של הפסטיבל של פעם. יש לנו את המחרוזת פסטיבלים, שאנחנו רוצים את כל ההורים ואת כל הילדים, תקשיבו ותראו איתנו. כולם הלכו לג'מבו, ג'מבו, ג'מבו, ורק אותי השאירו לבד כאן מאחור. כולם הלכו לג'מבו, ג'מבו, ג'מבו, אמרו לי לילה טוב, קיבלו לי את האור. לא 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 לא, אמת או חובה, אמת או חובה, מה יש בה, מה יש בה, מילה אהבה. אמת או חובה, אמת או חובה, אנחנו בלב כבר יודעים את התשובה. אמת, אמת או חובה. בואו נראה את כולם קופצים איתנו ושרים, תקשיבו. אצלנו בחצר, בצל עצי הזית, בדרך כלל המון הורים לקיץ, לכל אחד מהם שפה משלו ודרך משלו להגיד שלום. בן מאיטליה אומר בונג'ורנו, בת מצרפת אומרת בונג'ור, כן מיפן אומר אוהיו כשהוא בא לביקור. כולם שרים ורוקדים, איי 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 איי, תקשיבו. אברה קדברה, סברה קדברה, אמרו רק את זאת ותראו נפלאות. אברה קדברה, סברה קדברה, אמרו רק את זאת ותראו נפלאות. היי הו, היפו, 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 היפה, היפי, היפי, הו, פאפה. היי הו, היפו, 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 היפה, היפי, היפי, הו, פאפה. אני רוצה לספר לכם סיפור על חבר שלי, תקשיבו. הסבון בחם מאוד, אני לא רוצה בי עוד, הוא מברשת השם.
עיניים מתייפחת שבעתיים ואומרת למשחה אל תפקיע הכי בוכה והפרס כעסן הוא כועס מאוד על דן והמים מים מים צר להם על האוזניים הם שרים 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 שירו איתנו שום זום זום רים שום זום זום הם שרים, הם שרים עכשיו אתם שום זום זום רים שום זום זום רים שום זום זום רים הם שרים, הם שרים, הם שרים וואו, מחיאות כפיים לכם, ועכשיו שעמדנו מר שעון, שוב פעם, תקשיב, אנחנו רוצים לרקוד את הבוגי דיסקו, את מוכנה, אני רואה אותך שם, אני רואה את כל ילדי ה-AC, זה הזמן שלמדתם, בבקשה, עוד פעם, ביי בפזמון של הבוגי דיסקו, מר שעון, כולם קופצים על הרגליים, קדימה, היי, קלאפ יו אנס אגדר, כולם להזיז את הטוסיק, איזו מסיבה, גלים גלים אם יש לך קצת קצב אתה מבסוט בעצם ולא אכפת לך להיות קצת מטורלה אז בוא נרקוד ביחד מצילי הבוגי דיסקו לא תישאר לבד כולם עובדים ידיים למעלה הידיים למעלה קדימה הקצב בוגי בוגי אני יודע מי אמר ואיך זה ייגמר חיי אני שיניתי ואפילו קצת קצת אז קדימה בואו יחד ונרקוד אתם הידיים לך כולם מצד לצד לא יכול חייב מר שעון, אני רוצה להגיד לך, אני מוכן למסיבת הפיג'מות, אני וכל החברים שלי, מי אמר שם לי שם, גילי, אתה כיפי, אוהבת, אלכסה, תודה רבה, אלכסה, הלו, how are you? אוקיי, מר שעון, אני, אלכסה וכל החברים מוכנים למסיבת הפיג'מות, אני מוכן, אני הבאתי את הבגדים של גילי בעלי, מר שעון, מה, זה הבגדים של גילי בא לבקר? אתה יודע מה? אז אני אלבש חולצה לבנה, כמו לסדר. אני אלבש... מר שעון, אני פה עם מלא מלא ילדים. מה, מה לא בסדר? מה אני צריך להביא לה? גילי, אולי תשאל את הילדים? אין בעיה, בסדר, מר שעון. ילדים וילדות, תגידו, למסיבת פיג'מות, עם איזה בגדים צריך לבוא? לא שמעתי, עם איזה בגדים צריך לבוא? בסדר, בסדר, הבנתי, פיג'מה. ולא רק לעמוד עם פיג'מה, כולם עומדים על הרגליים, קופצים, ומשחקים מלחמת קריות. פיג'מות, סיבת פיג'מות, פיג'מות, עושים פה מסיבה. פיג'מות, סיבת פיג'מות, פיג'מות. לבשתי מכנסיים זוהרים עד השמיים. חולצה יש עם אורות וציור של קוביות את השיער סידרתי שיניים כבר צחצחתי עכשיו מוכן ומזומן ללילה של שטויות מיכלי כבר הגיעה בפיג'מה היא התפיעה עם כתר של נסיכות שתי ידיים שתי כפפות שחר כבר הופיעה רק להצחיק הגיעה פיג'מה מוזרה עם קישוט של עגבניות פיג'מות סיבת פיג'מות עושים פה מסיבה פיג'מות, סיבת פיג'מות, פיג'מות,
אז ילדים וילדות, אם אתם יוצאים למסיבת פיג'מות, לא משנה איפה, אל תשכחו להתקשר לגילי בלבה. לא שמעתי, גילי בלבה. כולם שרים ביחד, כי... אתם שרים ביחד, גילי בא, אתם, גילי בא, גילי בא לבקר. אז... כל הילדים מוחאים כפיים גבוה גבוה לשמיים, ידיים למעלה מעל הראש, איזו מסיבה יש לנו. גילי בא. יש! וואי, וואי, מחיאות כפיים לכם. מר שעון, איזו מסיבת פיג'מות, חבל על הזמן. אז חברים וחברות, לפני שאנחנו נפרדים, יש לכם כוח לעשות עוד מסיבת ריקודים? תגידו לי, כי ממש ממש בעוד כמה דקות נגיד שלום. יש לכם כוח? אני לא שומע, יש לכם כוח? אז איפה שאתם נמצאים? איפה שאתם נמצאים? ריקוד הציפורים יש לנו, נכון? איפה שאתם נמצאים? באורלנדו, ניו יורק, תל אביב, בוסטון, יוסטון, דנבר, קולורדו, בכל מקום אתם מוזמנים לראות אותנו כאן במשימה של גילי בא לבקר. אז כל הילדים, בואו נעשה ריקוד שרוקדים אותו כבר 70 שנה, שהוא נקרא ריקוד הציפורים. קחו את אבא או את אמא, ידיים למעלה, ואנחנו נרקוד אותו עכשיו ביחד. להזיז את הידיים ועכשיו את הכתפיים, את הטוסיק להזיז, כפיים. ידיים למעלה כולם, בואו נראה אתכם. וואו! כפיים. ידיים למעלה, יפ. טוסיק. כולם כולם ידיים. ועכשיו זוגות זוגות עם כל המשפחה. איזה כיף לרקוד ביחד בצד שני. אני רוצה לראות מי רוקד הכי יפה מקבל את התחפושת של גילי בא לבקר. בואו נראה אתכם רוקדים. עוד הפעם, ידיים למעלה. טוסי, כפיים. ידיים למעלה. וזוגות, זוגות. פעם, ידיים למעלה. דור. וכולם קופצים גבוה. יש! ועכשיו, אלכסה. אלכסה, שמעתי שיש לכם הולדת, ולכל ילדי ה-IC שיש לכם יום הולדת, ממש לפני שאנחנו נפרדים, אנחנו משחקים את משחק החם-קר. כולם עושים אחריי. קר, קר, קר. אתם. קר, קר, קר. כפו, כפו, כפו. בואו נשמע אתכם. כפו, כפו, כפו. קם, חם, חם. חם, חם, חם. ופו, פו, פו. מוכנים? קדימה! עוד הפעם ו... אז מזל טוב לכל ילדי היום הולדת שלכם. אני רוצה להגיד לכולם, היה לי העונג והכיף והכבוד להופיע לפני כל מלא מלא הילדים שהיו כאן.
I hope we'll see you again soon. I know that we'll meet again soon, and I will come to you, and maybe you will come to Israel, and then we shall meet again. אז לכל הילדים והילדות, אני רוצה להגיד לכם שאנחנו נעבור את הימים האלה בקלות. מר שעון, תודה רבה לך. תודה רבה לארגון ה-IC שירח אותי למסיבת פיג'מות אחת גדולה. ילדים וילדות, אני מקווה שנהנתם. אוברטורה, להתראות. תודה רבה לכם, ניפגש בשמחות. אתם מוזמנים להישאר איתנו פה ולסמס לי אם יש לכם עוד בקשות. אני פה בשלוש, ארבע דקות הקרובות. אתם מוזמנים לכתוב לי כאן, אני אראה מה שאתם כותבים. אנחנו ניפגש בקרוב מאוד, או אצלכם או אצלי. תודה רבה, נשיקות, בשורות טובות, רק ימים טובים שיהיו לנו. להתראות לכל הילדים, כאן גילי בא לבקר. בואו, ספרו לי אם אתם כאן, אם יש לכם משהו לכתוב לנו, שאלות, מענות, תשתפו אותי כל העוזרים שלי. איי, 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 תודה רבה לצוות המובחר של ה-IAC. שלום! אז לסיום סיומת אנחנו רואים כאן רוצים את שיר הקורונה עוד הפעם, שיר הקורונה, ואז נגיד שלום באופן סופי לכל ילדי ה-IST, שיר הקורונה שלנו, לכל הילדים, קומו על הרגליים, שיר אחרון, ואנחנו עובדים כסף ככה. בקצב סלסה, כל הילדים וההורים. הופה! קורונה, רונה, קורונה, רונה, אני מרגיש כמו מקרונה. קורונה, רונה, קורונה, רונה, כן לקצב לקורונה, לא. קורונה, רונה, קורונה, רונה, אני מרגיש כמו מקרונה. קורונה, רונה, אז תלכי מפה, כן לקצב לקורונה, לא. כשיש בלבול בשטח והעולם במתח, פתאום ניתה גברת ממש לא מגונדרת. אומרים שיש לה כתר, היא חיילה בסתר, מתגנבת לה מתי שהיא רוצה. בואי תי נשטוף ידיים, לא לגעת בעיניים, שלום עם המרבק ואת עצמנו נחבק. שמור מרחק חביבי, זה קל אתה יכול, אז בוא נשמח ממש כמו אתמול. כולם רוקדים! קורונה, רונה, קורונה, רונה, אני מרגיש כמו מקרונה. קורונה, רונה, קורונה, רונה, כן לקצב לקורונה, לא. קורונה, רונה, קורונה, רונה, אני מרגיש כמו מקרונה. קורונה, רונה, אז תלכי מפה, כן לקצב לקורונה, לא. ואז במקום תופסת, יוצאים אל המרפסת, כמו שכונת חיים, שרים עם השכנים. כולנו כאן ביחד, לא תמיד הכל מושלם, נשמח גם אחרייך לעולם. כל ילדי ה-IC, בוא נראה אתכם קופצים ורוקדים. קורונה, רונה, רונה, אני מרגיש כמו מקרונה. קורונה, רונה, קורונה, רונה, כן לקצב לקורונה, לא. קורונה, רונה, קורונה, רונה, אני מרגיש כמו מקרונה. קורונה, רונה, סלחי מפה, כן לקצב לקורונה, לא. תודה רבה לכם ילדי ה-IC, להתראות, נפגש בשמחות, תהיו חברים של גילי בא לבקר בפייסבוק, בערוץ היוטיוב גילי בא לבקר, אנחנו נתראה בקרוב. תודה רבה שהערכתם אותי, תודה, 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 נקווה לימים טובים יותר, נפגש פעם הבאה, כבוד גדול, להתראות, בלילה טוב מישראל, בוקר טוב בארצות הברית, ביי ביי.